זעם כזה, שאני לא זוכרת דבר כזה אצלי. הצליל שדיברנו עליו בשבת, ביום שישי, פשוט רציתי לצרוח, די, ולא יכולתי להתרכז, הייתי כל הזמן, הגעתי למסקנה שזה משהו מכני, וכל מה שאתה רואה, אתה רק רוצה, וכל כך כעסתי, שזה היה פשוט, הרגשתי שאני הולכת לצרוח. ואחר כך לאט לאט זה השתפק, וזה גם נפסק. ובסוף חוויתי שקט, אבל התחושה הזאת של הזעם, זה לא כעס. אני לא זוכרת מזמן שחוויתי לדבר. אני באמת כמעט צרחתי. חבל ש... שומעת עכשיו? לא. זה נאמר עכשיו. אבל כנראה זה היה טריג, אז זה התלבש על משהו, אבל זה כאילו שמנגנים לך על העצבים החסיכים עם כינור ילד שעוד לא יודע לנגן. אם זה לא היה, זה לא היה יכול לעלות, נכון? כל עוד משהו עולה, זה עולה להשתחרר. עכשיו לא משנה מה התודעה המתלבשת, אחד זה על הצפצוף, השני זה על ריח, השלישי זה על איזה מחשבה שמעצבנת, תחושה, אותו דבר. הסמלים משתנים, שהמחשבה מלבישה את עצמה, בשביל שהדברים יצופו להשתחרר. גם הניגוד הזה של השלג בשקט והכל נראה כאילו רגוע רק בתוכך יש משהו שהוא ברקע היה לא זז, לא? לא לא זזתי לא, לא שלא זז משהו בתוכך ברקע שהוא לא זז, כן, נכון? כן, הוא הסתכל על זה אוקיי בהחלט הסתכל על זה, זאת אומרת הייתה לו הצגה. זה היה קשה. למי? לזה שהסתכל? לזה שרצה ליצור. לשחקן. כן, לא נתנו לו לתת את ההופעה במלואו. אמרו לו שמור על פסון. יופי. אולי בפעם הבאה תצריכי, אם זה יעלה. לא. ככה אני לא זוכרת. זה היה משהו יוצא דופן. תדע.